הריסה של יישוב יהודי על כל בתיו על ידי כוחות הביטחון בערב צום יום הכיפורים או צום תשעה באב אינה נתפסת ואינה הגיונית, גם אם מתברר כי היישוב אינו חוקי, כגון התנחלות או סתם בתים שהוצאו נגדם צווי הריסה. אך כאשר מדובר ביישוב בדואי כמו הכפר אל הרכיב שבנגב, לא עלתה כלל השאלה האם ראוי להרוס אותו עד ליסוד בערב צום הרמדאן. אני אגיע לכם פעם נוספת שאתם נמצאים בשטח שאסור לכם להיות בו ותכף יגיעו השופלים, אנחנו לא רוצים להיפגע, אנחנו רוצים לפנות אתכם בתחילה באלימות ואם נצטרך גם בכוח. בוקר טוב. באו בסביבות השעה 5:30, העירו את הילדים, העירו אותי ועד לא התפללתי בתפילת הבוקר שלנו והרסו את הבית, מה אנחנו יכולים לעשות? גם התקשורת הישראלית לא הרימה גבה ולא התעניינה מדוע כפר בדואי בתוך ישראל נהרס 3 פעמים בתוך שבועיים, זאת מבלי שהרשויות הגישו לו כל סיוע, אפילו לא מים. הצטרפנו לקבוצת פעילים שהוקפצו לכפר לפנות בוקר על ידי התושבים, אשר חשו כי כוחות הביטחון עומדים להרוס שוב את הכפר. יש לכם בתים ולכל אחד מכם זכות על הבית שלו. מה שאין לכם זה זכות להרוס לאנשים אחרים את הבתים שלהם. לא בשביל זה אתם שוטרים. כדי לשמור על אנשים ועל הזכויות שלהם ולא כדי לדרוס אותן. יזם, תעשו שנייה אחת, מוריד פה את האור. 5 minutes, somebody talk. Just wait, he's taking it down himself. He's doing it himself. תתביישו לכם, תתביישו לכם, אפילו לא יודעים. תתביישו לכם, תתביישו, תתביישו. תעזבו אותי, בומי. אני קום שתעזבו אותי, בומי. תעזוב אותה, היא תקום, נו. כבר לשם, אתה. אל הרכיב הוא כפר בדואי שאינו מוכר על ידי מדינת ישראל, למרות שהוא קיים בפועל לפני קום המדינה. לאחר שסולקו מאדמתם, חזרו הבדואים בשנות ה-90 אל שטח הכפר, ומאז הם סובלים מהריסת בתי המגורים והריסת היבול החקלאי על ידי הרשויות. איזה עבודה! אין לכם שום עבודה כאן! אין לכם שום עבודה כאן! קוראים לזה להרוס בתים של אנשים, זאת לא עבודה. עומדים פה! ישרו פה! עבודה זה לשמור על אנשים! שנעצור אותך! אתה מחבר שנעצור אותך! אתה לא מבין! אני לא מבין! אתה! תרים את הידיים שלך ממני! אני לא מבין! אל תרים יד! מי מרים ידיים? אל תרים יד! אל תשקר! אתה רואה בדיוק את הידיים שלך! אל תשקר! אל תרים יד! בחיים אל תרים יד על שוטר! אני לא הרמתי יד על שוטר, ואתה מצולם בשקרים שלך! אני מחזיק את הידיים שלי ככה! מי שרים את היד זה 3 שוטרים שלך! כולל הבחור הזה. לא ראית אותו מרים יד? רבותיי, עושים פה את המבנה, תעבור לקו השני עכשיו. הכפישו אותנו מספיק, אתה יודע, שחירו אותנו מספיק כדי שאנשים כבר לא יזדהו איתנו. הם כאילו הגנבים האלה, השודדים האלה, הפולשים האלה, מגיע להם? לא יכול להיות, פשוט שאנחנו נשאר ככה, לא יכול להיות. אנחנו עושים פתרון. למה אי אפשר להעיר את הילדים פה בשעה 5 לדרוך על החלב, לדרוך על משהו, לא הספקתי לקחת מהבית כלום. שלחו אתכם כדי לדרוס אנשים. תקראו מה כותבים על המקום הזה, תקראו מה כותבים עליכם ותחשבו אם אתם רוצים לספר לילדים שלכם. לא, אני חושב שאתה תחלום בלילות כשתראה את הילדים שחיים פה. איזה סיטואציה זאת? אני מבטיח. לא, אם זה איום אני נלחץ, ישים את המאיים? לא, לא, אני מבטיח. לא, מדבר למצפון שלך. לא באמת, אני שואל אותך. אני אסתכל עליך, זה מספיק. יפה, נו, כמויות. הוא בחייך, אני מדבר עליך כאדם עם מצפון. באת לראות אותם אחרי הארץ הקודם? אסתכל עליך, זה מספיק. על זה מדינת ישראל מוציאה כסף. את הכסף הזה יכלו להגדיל לכם את המשכורות. למה אתה מכסה את הפנים? אתה מתבייש במשהו? איך זה לצלם? איך זה? איך זה? כשיש לך בית. אי אפשר להשאיר לבדואי בנגב או לגור בעיר או להרוג אותו. או לגור בעיר, או להעיף אותו מפה. זה פשוט לא יאומן.
מיד עם עזיבת כוחות הביטחון, פנו התושבים בסיוע הפעילים לשקם את הריסות הכפר, בתקווה שכוחות ההרס לא יבקרו אותם שוב בתקופת הרמדאן. ودري في جدر العجلة يا نعم.